לפני 30 שנה, שני אנשים ממקומות שונים, מרקע שונה, נפגשים באמצע החיים. יעל ושוקי, היא בת הקיבוץ לשעבר, הוא בחור מאקו, המטפל באנשים עם צרכים מיוחדים. כל אחד מחפש את החלום שלו, חלום שישאיר חותם בעולמו. המפגש מוליד חלום משותף, שהולך ומתגבש, גדל ולובש צורה, ומתבהר לפרטי פרטיו. ביחד, הם עומדים ונאבקים על חלומם, מול התנגדות עיקשת של המוסדות המיישבים. הם לא מוותרים על החלום עד למימושו, כשכישורית מתיישבת בקיבוץ הנטוש, כישור. החלום הפך למציאות, שהצלחתה עומדת על יסודות המבטיחים את קיומה על פי החלום. קיבוץ שהוא קהילה שיתופית, שוויונית, תומכת ומשלבת. בחירה חופשית לכל אחת ואחד, לבחור את דרכו וסדרי העדיפויות שלו בקהילה. עבודה משמעותית ומכבדת, בעלת ערך אמיתי. עזרה הדדית ועידוד יישומה בחיי היום-יום. השתלבות במרחב הגיאוגרפי והאנושי, וקשרים אמיצים עם יישובי הסביבה. דגש על אסתטיקה פשוטה המשתלבת עם הנוף הטבעי. חיי רוח ותרבות, חגים ומסורת, והרבה שמחה. אפילו בירח ישמעו
תקשורת, בשבילי זה בית, משפחה, חברים, זה הכל. כשי בשבילי זה כולם ביחד, כולם לעשות דברים ביחד, הוגים ביחד. חופש. אני הכי אוהב להיות בקישורית כי אני נמצא במקום שעוד לא הייתי מעולם. קודם כל זה בית, חום, אהבה. אתה מקבל פה את כל מה שאתה צריך. זכיתי במקום משפחתי, כפר, אדמה, פוריה. זה נותן לי ביטחון במקום הזה. שיש לי ביטחון בלילות, שאני ישן פתוח ולא סגור ומקופל כמו ניצן אונים, שפה אם אני אצטער משהו, יש שיהנות 24 שעות ביממה. זה, אני רואה את קישורית, קיבוץ מאוד ספציפי. מקום, בכל העולם אין כזה מקום. קישורית זה גן עדן על פני האדמות, בשבילי. מקום מיוחד, בקסום. מקום שנותן לי שלווה, שהחשים אכפת, אכפת להם אחד מהשני. מצאתי לי הרבה חברים שלא היו לי עד עכשיו. אתה לא מרגיש זרות כמו בתוך עיר גדולה. במשך השנים למדתי לקבל את קישורית. היה תקופה שהיה לי קשה. יש לי ביטחון, יש לי עצמאות. יש לי את ההוכחה כאילו שאני מוכיח את עצמי, מי אני ומה אני שווה, וזה נותן לי השראה כאילו לכל החיים. הדבר הכי טוב שקרה לי פה, שיש לי בת זוג כבר 3 שנים, ואני אוהב אותה הכי בעולם, שהיה קשה למצוא במקומות אחרים. האווירה פה, השקט שהמקום נותן, והחוגים שאני מאוד אוהבת להיות בהם, השינשינים שכל פעם שבאים לפה מביאים הרגשה טובה. שם כאילו הבסיס שלי, שממנו אני יוצא ואליו אני חוזר, לטיולים או למשפחה, זה כאילו הבסיס. כאילו יש לך את הסדר יום שלך ואת ההחלטות שלך, ואתה חופשי לעשות את הדברים כמו שאתה רואה אותם. זה אותו דבר, כמו קיבוץ, כן. את הביחד. את העזרה של האחד של השני, הדדיות, וכבוד אחד לשני. שזה חשוב נראה לי לבן אדם, להרגיש שייכות לדבר מסוים. פה, בקישורית, יכולתי, ואני עדיין יכול, לבצע את הדברים שאני אוהב, ולבצע את העניין הזה של המחול, שכל כך קיוויתי ורציתי. ופה בקישורית זה קורה. האווירה של התפתחות, של השקעה, של יופי אסתטי מאוד גבוה, והקפדה שהדברים לא רק יהיו בנויים טוב, אלא גם שיהיו בנויים יפה. מקום טוב, כוס קפה על השולחן. זה מה שחשוב, קפה על השולחן, או אוכל על השולחן, וקורת גג מהגשם. היתר הכל שטויות. אני חושבת לעצמי להיות נחמדה לאנשים. זה עובד. שאת בחורה מקסימה, יפה, חכמה. תמשיכי. רק המחמאות גורמות לי להסמיק. הייחוד של גישורית. שוקי. אין מקום כזה בעולם, נראה לי, לאנשים בעלי צרכים מיוחדים. ובעצם החיים פה בקיבוץ זה מאוד מאוד פשוט. ירוק. אורגני. חברים. ותמיד זה יהיה המקום ששייכים אליו, והוא שייך אליי. מבחינתנו כהורים, לגדל ילדים שיהיו ילדים שמקבלים את השונה, האחר, באופן טבעי, פשוט ירגיש לנו מהרגע הראשון שזה המקום שלנו. לגדל ילד בסביבה כזאת, שהוא יכיר את האחר ויכיר את האחר השונה, זה דבר שרק יוסיף לו. ולא לעשות את זה בצורה מאולצת, לעשות את זה בטבעיות. קישורית בשבילי זה מקום, וזה לא מליצה, זה מקום שאתה נהיה איש הרבה יותר טוב. אתה איש שרוצה יותר לתת,
יותר לשתף. יש קישור, יש קישורית, אבל בעצם בשבילי, לחיות בקיבוץ הזה פשוט להיות יחד. זה פשוט נורא נורא נעים לקום בבוקר במקום כל כך יפה, שאתה מרגיש אליו, שאני מרגישה אליו כל כך הרבה שייכות, וללכת ברגל בסדרת עצים המקסימה הזאת, יד הלווים, לעבודה, שנמצאת מטר ממני, ואם שכחתי משהו פה או שם, אני קופצת, ואני מרגישה חלק מהמקום הזה, זה השלים לי את הסיפור הזה, שאני חלק מהמקום הזה. עכשיו הוא ממש הבית שלי. תשמע, לכל חבר בקהילה הזאת יש את הצרכים המיוחדים שלו. אוקיי. אבל ביחד אנחנו יוצרים אריג שהוא מיוחד רק לקיבוץ הזה. ערב טוב, ערב טוב, ברוכים הבאים, ברוכים הבאים, משפחות, אהובות, אורחים נכבדים, ובעיקר, בעיקר, חברי קישורית היקרים לנו מכל, ברוכים הנמצאים. תודה שאתם מארחים אותנו במקום הנפלא שאתם חיים בו. אנחנו נרגשים מאוד, מאוד מאוד נרגשים, הרי סך הכל זה אירוע שקורה פעם ב-25 שנה, ואנחנו שמחים להיות חלק, כל אחד בדרכו, במקום שהוא כולו טוב, מקום שקמים בבוקר וחושבים על האחר ומיטיבים את דרכנו, משפיעים טוב על הזולת. זכות גדולה, זכות גדולה לכולנו. אנחנו שמחים ונרגשים, נרגשים שאתם איתנו. נתכבד כולנו בברכת נשיא המדינה, מר יצחק הרצוג, שהוא ורעייתו מלווים את קישורית כבר הרבה מאוד שנים. ברוכים הבאים, ערב מהנה. מכובדיי, חגיגות 25 שנים לקישורית. אין הזדמנות נפלאה עבורי לברך אתכם ולספר לכם עד כמה עצקים קיומו של המקום הנפלא שלכם מרגש את כולנו וממלא את הלב תקווה והשראה. זהו מקום שקרוב מאוד לליבנו. מיכל ואני מלווים אתכם שנים רבות, את שוקי, את הצוות, גם משפחות של דיירים, ותמיד תמיד מתרגשים מהסיפור שלכם. לראות אתכם היום חיים במקום שוקק, חי, יצרני, שיתופי, זה כמו לראות חלום מתגשם בתלת מימד, בצבע, באושר, במגוון, ממש מרגש. תזכרו שאנחנו כל שנה קונים גם את יין קישור, ומספרים בכל העולם את פלאו. ואת החלום הזה כולו חלמו לפני שנים שני אנשים, שאנחנו מאוד מעריכים, יעל שילו ושוקי לוינגר הנפלאים, שהעזו לחשוב מחוץ לקופסה, לפרוץ את גבולות הדמיון, לבסס אפשרות אמיתית למפגש ולחיים משותפים, ליצירת מקום בקהילה עבור נשים וגברים המתמודדים עם מוגבלות. מפגש שכל משתתפיו, התושבים הנהדרים של קהילת קישור ושל קהילת קישורית, יכולים לצאת ממנו עשירים יותר וחכמים יותר. החלום הנהדר הזה לא היה מתגשם בלי 150 אנשי צוות שנמצאים שם איתכם, עבור התושבים, ב-150% מינות, רגישות ותשומת לב. מסגרות החיים שבניתם הן חשובות, הן תורמות, הן מרשימות. ובזכות כל אלה, ובזכות כל התומכות והתומכים שהתגייסו למלאכה, 25 שנות קישורית, הן 25 שנות יצירה, עמל כפיים, ששובר כל מגבלה ותורם מצד אחד לחיים עם המגבלה וגם הודות למוגבלות. אתם מלמדים את כולנו שיעור חשוב, באמונה, בהתמדה, בנחישות. מזכירים לנו את ההון האנושי הייחודי של כל אחת ואחד מן הדיירים. אלו הערכים שעומדים בבסיס תו האיכות של העשייה הנהדרת שלכם בקישורית, ואין לי ספק שהם יוסיפו ללוות אתכם ביוזמות הבאות, כמו כפר נוסף או שכונה נוספת גם לחברה הערבית, ועוד ועוד גיוון ויוזמות מבורכות בשנים הבאות. אז מזל טוב, תבורכו. לא משנה, אני ואתה
משנה את העולם. אמרו את זה קודם לפניי, זה לא משנה. אני ואתה נשנה את תינוק חמוד ונבון, מביט בעיניים כבר בגיל חודשיים, יוצר קשר. וכל לילה ששכבנו אותו לישון, אמרתי למירה, איתו הצלחנו. לפחות איתו הצלחנו. ואז בא הגורל והסביר לנו כמה דברים על החיים. אני אבל זוכרת כשהוא נולד, שהוא היה תינוק יפהפה. ממש, וגם הלידה הייתה מאוד נעימה וטובה יחסית ללידה ראשונה. אני זוכרת שבהתחלה לא הצליח לנוק, הוא לא הצליח לזהות את הרפלקס היניקה. וזה משהו כמובן שתסכל אותי וגם היה לו פשוט בהתחלה וכן הלאה. אבל זה כבר משהו שככה נדלקה לי איזה נורה אדומה. לא, עד גיל, אני חושב, 3 או 4, לא היה לנו מושג שהוא עם צרכים מיוחדים. ליבה קצת פחות, אבל לא היה מושג. רק בגיל מבוגר יחסית התחלנו לראות שהיכולת הוורבלית לא מי יודע מה, ולקח קצת זמן והבנו. וגם ההבנה היא הדרגתית. אני הרגשתי אבל שהיא נסוגה כל הזמן. היא לא מתקדמת. ואז הלכנו שוב פעם לבדיקות. ואז בא לנו המכה. בהתחלה לא היה ניכר, הוא היה קטן, אבל לאט לאט זה היה ברור שיש הבדל בינו ובין הילדים האחרים. אני זוכר שנסענו לבית חולים מאיר כדי להבחן אותו. בסוף האבחון הרופא בא ואומר לי ככה, תקשיב, הילד כנראה לא בסדר, הוא כנראה לא ידבר מעולם, הוא לא יגיד אבא, לא יגיד אמא. קמתי והלכתי איתו. מהר מאוד הבנו שזו הסיטואציה. לא בחרנו אותה, כן? אבל שם אנחנו נמצאים. ואין לנו שום זכות. זאת אומרת, נגיד רגע, זה לא מה שביקשנו. בינינו, בתוכנו, לא רצינו שהיא תהיה אחרת. כאילו, נלחמנו עם זה שצריך להתנהג איתה בצורה שונה. לא הסכמנו לקבל את זה, רצינו להתנהג איתה בצורה הכי רגילה בעולם. אחת החוויות הכי חזקות שלי הייתה התחושה של איזשהו בידוד חברתי מסוים. זאת אומרת, אתה הופך להיות כאילו מודר. אנחנו חיינו בתוך קהילה קטנה, באיזשהו אופן אתה כבר לא הופך להיות חלק. אתה כל הזמן חושב, כן, אז נלך לגן מיוחד לשפה ויסדרו את זה. נלך לפרופסור שפירא והוא ייתן לו איזה כדור ויסדר את זה. ולאט לאט אתה מבין ששום דבר לא יסדר את זה, שזה פרמבוד. ונותרנו ככה ההורים חסרי ניסיון, מטלטלים בים הסוער. אמרתי לעמוס, תשמע, יש לנו שתי ברירות. או שאנחנו מפרקים במשפחה ויש לנו עוד ילד. כי המשפחה תתפרק באיך שאנחנו חיים עכשיו.
או שאנחנו מחליטים שאנחנו הולכים עם זה, עושים את הכי טוב שאנחנו יודעים בחיים. איך אני יכולה לעזור לו? איך אני יכולה להיות בשבילו? שאני מבינה שאני צריכה להיות הרבה יותר בשבילו, מה שבשביל כל דבר אחר. אני עד גיל מאוד מאוד מאוחר הייתי מתעורר בלילה, כמו לתינוקות, פותחת את לשמוע שהוא נושם. בגיל 19, לא בגיל שנתיים. בראש ובראשונה באמת חושב שעיקר הכוח שלנו זה מהידיעה שאנחנו ביחד הורים, אחד לצד השני, ותמיד נהיה שם. זה כוח, מגה כוח. זה לא מכפיל כוח, זה כוח בריבוע. אין ספק שמאיזשהו שלב, אתה יודע, אתה נהיה פחות ופחות צעיר, העובדה שמתחילה באמת לנקר בך, זה מה יהיה אחריך. והעובדה שכישורית קמה, היא הייתה אלמנט מאוד מרגיע עבורי, שיש אופק, שבן יוכל למצוא את מקומו כשווה בין שווים בעתיד בתוך איזושהי מסגרת, מקום שנתן לי הרבה מאוד שקט. המחשבה הזאת והידיעה שהוא יוכל להגיע לכישור. אתה יודע מה? הרגשתי שזה מקום שאני יכולה לסמוך שהוא יהיה בית לאיתי לא פחות טוב מהבית שיש לו עד לאותו רגע. מבחינתנו זו הצלה מאוד מאוד גדולה שהוא פה והוא לא נתון רק לטיפולנו. במקום שהוא מופלא, כן? נותן את הפתרון האולטימטיבי למישהו עם צרכים מיוחדים, אם זה לא ההורים שלו, כן? אני חושב שממש מצילים פה נפשות, ממש. זה לא איזה פרזה או משהו מהסוג הזה או איזה הגזמה. באים לפה אנשים שאין להם שום מוצא אחר, והם חיים פה כמו בני אדם. מה שקורה בכישורית זה הפתעה אדירה. אני פחדתי מזה. ושאמרתי שלמדתי על עצמי, לא תכנת אותי, לא דרך כל. אני הייתי בטוח שאני אבוא לכאן כל יום וכו'. לכן שאמרתי לך, הוא לימד אותי אחריות. הוא לימד אותי, נתן לי ביטחון, וגם לימד אותי בעצמאות. אני ידעתי שהוא בידיים טובות. לגבי מיכל לתיקון, היא לימדה אותי הרבה שיעורים שבמסלול חיים רגיל אתה לא לומד אותם, אתה לא יודע אותם. במסלול חיים רגיל, כשאין לך דברים שמסיטים אותך מהמסלול הרגיל, כמו ילד עם צרכים מיוחדים, אתה ממשיך להיות מה שהיית. אני לא יודע אם הייתי רע או טוב, אני גם לא נותן לזה ציון, אבל מיכל שינתה אותי. היא גרמה לי לחשוב על אין סוף דברים בצורה שונה. גם אנחנו קיבלנו מהורי את היכולת להכיל, את היכולת להסתכל קצת מזווית לא קונבנציונלית. אני חושבת שבן הפגיש אותי כאילו עם מקומות של הרבה פגיעות, בתוכי. אתה רוצה או לא רוצה, אתה נחשף אל מול העולם. במקומות שכאב, במקומות שקושי. ואני חושבת שזה מקומות שמאוד העצימו אותי, היכולת בעצם להיחשף. להיות קשובה לחלשים יותר דווקא, ולא לחזקים, לא להסתכל על החזקים. לתת הרבה, הנתינה. ובכלל, אני נורא קשור אליו. ואני למדתי עד כמה הוא מחזק אותי בפרופורציות של החיים. ויונתן הוא לפני הכל לכל דבר. אני שמחה להזמין לבמה את שני החולמים, החלוצים, האנשים הכל כך מיוחדים, יעל שילה ושוקי לוינגר. ערב טוב לכולם.
כישורית זה סיפור שהתחיל לפני 32 שנים במסעדה בנהריה. סיפרתי ליעל שהחלטתי לעזוב את כפר התקווה ולהתחיל משהו חדש. יעל הסתכלה עליי ואמרה, אני מצטרפת, אני איתך. לא ידענו אז לאן הדרך הזאת הוביל, היינו כל כך נאיבים, לא הבנו את קשיי הבירוקרטיה ואת האחריות הכבדה. יעל בתמימות אמרה לי, כולם יאהבו את הפרויקט, אין מישהו שיתנגד לו. וכך זה התחיל. השלב הראשון, רכישת הזכויות בקיבוץ קישור שעמד נטוש. שלוש רשויות היו מעורבות בדבר, התנועה הקיבוצית, הסוכנות היהודית ומנהל מקרקעי ישראל. המנהל היה מיד בעד, התנועה הקיבוצית המירה את הבקשה לכסף, אבל הסוכנות היהודית יצאה נגד וכתבה לנו. אנשים בעלי צרכים מיוחדים אינם יכולים להקים קהילה. יצאנו למאבק עם ההורים שהצטרפו אלינו. הפעלנו את הכנסת, עיתונות, שום דבר לא עזר. שלוש שנים נאבקנו ולא הצלחנו לפצח את ההתנגדות. ואז החלטנו לפנות לחברי חבר הנאמנים של הסוכנות, 120 פקסים הופצו לכולם במשך שלושה לילות. מהם שבע תשובות התקבלו, ביניהם אחת מיהודי יקר שיושב איתנו היום, תום פליק שמו. הוא הגיע אישית לארץ אחרי מספר ימים, ישבנו איתו בבית מלון בירושלים, ולמחרת בבוקר קיבלנו טלפון לבוא לחתום על קבלת הקרקעות לקיבוץ להקמת קישורית. ההסכם נחתם, טוב שיושב איתנו הערב היה המפתח שפתח לנו את הדלת לסוכנות היהודית. לאחר פריצת הדרך הזאת סגרנו את הרעיונות עם משרד הרווחה והבריאות. ובראשון לספטמבר 1997 נפתחה קישורית עם ארבעת החברים הראשונים. תאמינו לי, הרגשנו חלוצים של ממש. הייתה התלהבות גדולה. היינו חסרי ממון, עם המון תוכניות ורעיונות למימוש, והיינו כל כך דלים בכוח אדם, שכולם עשו הכל. השנים חלפו, קישורית הלכה וגדלה, חברים הצטרפו, הקמנו מפעלים והרחבנו את הצוות. במהלך הדרך, חודשים רבים לא ידענו כיצד נשלם את המשכורת הבאה. תהליך גיוס התרומות הפך להיות קיומי. לשמחתנו, אנשים טובים מהעולם האמינו איתנו ברעיון וסייעו לנו. יושבים איתנו היום רוני גולן, שהוא יושב ראש אגודת הידידים שלנו באנגליה. צילי צ'רני, שהיא קודם כל חברה, אבל גם חברה נדיבה. טרודי חירכס מהולנד, וכמובן תום פליק. לצערי, נבצר מפרד טאובר להגיע להיות איתנו הערב. כל אחד מהם הוא שותף אמיתי במשפחת קישורית. רבים וטובים נוספים השתתפו במאמץ לאורך השנים וחיזקו את הרעיונות שעלו ואפשרו להם לקרום אור וגידים. לא אוכל למנות את השמות הרבים, אבל כל מי שהיה איתנו לאורך הדרך יודע את חלקו ואת מקומו בליבנו. התהליך היה מורכב, אירועים שונים התרחשו. מלחמת לבנון השנייה שהושיבה אותנו 33
יום בתוך מקלטים קטנים תחת טילים. המיתון הגדול של 2008 ושנות הקורונה. התמודדנו עם כל אתגר בזכות הביחד ובתחושת השליחות. גם היום אנחנו תמיד עם תוכניות הרחבה ופיתוח. הקמת מרפאה אזורית, הקמת מרכז מוזיקה וספרייה, הרחבת הענפים, הרחבת בית שקמה, והקמת קהילת אחות לכישורית עבור המגזר הערבי אלפנארה. ותמיד תמיד בראש מעיינינו שיפור ברמת החיים וברווחתם של החברים. בשנת 2002 הבנו שאנחנו חייבים להרחיב את הקהילה, לצרף משפחות ולפתח את קיבוץ כישור. קיבוץ שיזורי. די במהירות התמלא שלב א' ושלב ב', הביקוש גדול מההיצע. אנחנו שמחים לבשר לכל הצעירים בקהל ששלב ג' ייפתח בעוד כשנה ל-92 משפחות צעירות. אנחנו מחכים לכם. ולדור המבוגר שכבר גר איתנו, תודה על הכל, ואני שולח מפה ברכת החלמה מהירה לאסתי פרס ועמוס פלג היקרים. כיום אנחנו קהילה חזקה ותוססת שמונה 190 חברים וחברות שהמקום הזה להם הוא בית. אני רוצה לומר לכם, חברי כישורית יקרים, שלמדנו מכם ואנחנו לומדים מכם כל יום רבות. אתם מלמדים אותנו על מה נכון לכם, על ערכי חברות, על אמת, על כוחות, על אמונה, על עזרה הדדית, על הכוח של הקהילה ועל התגברות על קשיים. אתם הגיבורים האמיתיים של כישורית, ותודה לכם. אני מבקש לסיים את דבריי במשהו אישי. בעצם מחצית מחיי קשורה בכישורית. זו הזדמנות נדירה להודות לשותפתי לחלום, יעל, על חברות והליכה בשניים שאפשרה לנו להגשים את מפעל החיים הזה. אני גם רוצה מאוד להודות לזוגתי רבקה ולשלושת ילדיי, נועם, דפנה וליאור, על ההבנה והתמיכה שנתתם לי, למרות שלא תמיד הייתי קשוב לצורככם שלכם. משפחה יקרה, אתם שותפים מלאים לסיפור כישורית. כישורית הייתה עיקר ההשקעה שלנו, שלי ושל יעל, בחיינו. ואנחנו מבקשים מילדינו שגם כאשר לא נהיה כאן, תמשיכו להיות מעורבים בקהילת כישורית ולדאוג לה. ברוך אתה, אדוני אלוהינו, מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו ליום הזה. ערב טוב. וואו, זה היה... הוא אמר את הכל. אבל אני אומרת אחרת. אנחנו שונים כל כך אחד מהשני, וזה חלק מהכוח שלנו, כי מה ששוק יכול לתת, הוא נותן בשפע, ומה שאני יכולה לתת, אני נותנת גם בשמחה. אז קודם כל, אני כל כך שמחה שבאתם. אני יודעת שהמון באו מרחוק, ו... למרות שיום חמישי, ולמרות שזה רחוק, ולמרות שמחר חג, ולמרות שיש פקקים, אתם פה. אז תודה רבה שבאתם את כל הדרך הזו. ואני מסתכלת על הקהל הזה, על האנשים שפגשתי היום ככה בכל הזה, ואני רואה אתכם בקושי עם הסנבור, אבל אני יודעת מפה. ואני רוצה להודות לכם, כל כך הרבה אנשים ממכם, הושיטו יד ועזרו והתנדבו והיו למעננו, כל אחד בדרך שלו.
באמת, זה מדהים. כל אחד שחיבקתי היום, אני יודעת, הנה, פה הוא עזר לנו, ופה הוא עזר לנו, ושם הושיט יד, ופה אמר, בואו אני איתכם, והקשיב, ונתן עצה, וקשר קשרים, ולא היינו יכולים לעשות את זה בלעדכם. אז אני רוצה להגיד שאני יודעת שבתוככם יש טוב גדול. והבן אדם רק צריך שמישהו יאפשר לו לתת את זה. ואני מרגישה כאילו יש פה המון ניצוצות של אור, ואנחנו פשוט אספנו את זה לאור גדול. אז תודה רבה לכם. ועכשיו אני רוצה להודות לצוות הנהדר שלנו. בואו, בלי הצוות שלנו שעובד כל כך קשה, ובמסירות, ובאהבה, וברצון לתת, ובהקשבה. אני לפעמים מסתכלת מהצד ואני לא מאמינה, אני לא מאמינה, זה באמת פלא גדול. ואני חושבת שחלק מזה זה האווירה המיוחדת שיש פה. נוצרה פה איזה סוג של אווירה שכאילו כל אחד מתחרה, מי יותר טוב? אז יש פה המון, ואני מודה לכם, באמת, באמת, שום דבר לא היה קורה בלעדכם. אני רוצה להגיד תודה רבה להורים, שבאיזשהו אופן סמכו עלינו ונתנו בנו אמון, ושלחו אלינו את הילדים שלהם. זה גם לא מובן מאליו. אז תודה. ובסיום של הברכות והתודות, אני רוצה להגיד לחברי כישורית, שאתם נהדרים, והכל בגללכם, והכל בשבילכם, והכל סובב סביבכם, ורק תמצאו את הדרך שלכם, ואת החלום שלכם, ותגשימו אותו, ואנחנו נעזור לכם. אז, אבל רגע, אני לא גמרתי. אני רוצה להגיד ש... הרבה פעמים שואלים אותי, למה הקמתם את כישורית? מה נכנס לכם? והמון ככה, פה ושם, וכל מיני דברים, ואני לא... אבל עכשיו, לפני הערב הזה, אני ישבתי וחשבתי. ואמרתי, למה בעצם כישורית קמה? והתשובה שאני נתתי לעצמי היא, כי כישורית הייתה צריכה לקום. זהו. זה פשוט היה מעבר אלינו. אנחנו היינו רק שליחים. באמת אני מרגישה שאיזה כוח גדול הביא אותנו לזה. הביא אותנו לפגישה, הביא אותנו לייצר חברות כזו, הביא אותנו לאמון הדדי כזה, הביא אותנו לרצון הזה לעשות את זה. ואני חושבת שזה אפילו לא רצון. זה היה מין תחושה של מחויבות. והיא מפעמת בנו עד היום. ואנחנו באמת, כן, אנחנו עושים את זה. אבל אנחנו תלויים בכל כך הרבה אנשים טובים. ואני רוצה להגיד פה לשוקי, יקירי. אתה יכול להתקרב, בוא נאמר. שבאמת, אני כל כך מודה על הפגישה שלנו. זה הייתה פגישה ששינתה חיים. אתה נתת לי תחושה של ביטחון, של אמון מלא, של רצון לעשות איתך משהו שיש לו משמעות. ופתאום הבנתי שבעצם כל החיים הלכתי עם מין רצון עמוק כזה, לעשות משהו שהוא מעבר לחיים השוטפים, משהו שיש לו משמעות, שאתה בשבילו קם, שאתה בשבילו חי, שאתה נותן לאחרים. וכששוקי הופיע, פתאום אמרתי, הבנתי שזה, שלא סתם, מישהו שלח אותו. ואני חושבת שזה דבר ענק. אתה נתת לי כל כך הרבה. גם קיבלתי הרבה. באמת, אני ממש... זה.
אבל אני רוצה להגיד שהשנים, השלוש, ארבע, חמש שנים, שישבנו בבית ועבדנו, עבדנו, עבדנו בשביל לקבל את הנקודה הזו, שזה לא היה קל, היה קשה, אנחנו לא נלאה אתכם בפרטים כי זה משעמם, אבל היה קשה. היום אני יודעת שזה גם היה טוב, כי בשנים האלה התחזקנו, הרגשנו שבקלות אפשר היה לעזוב את זה. אבל לא עזבנו את זה, זה היה חזק, אנחנו התחזקנו, היחד התחזק, הרצון לעשות התחזק, הידיעה שאנחנו הולכים לעשות את זה, היא לא הייתה שאלה בכלל. וגם הקטע שיכולנו לגבש את ולדייק מה אנחנו באמת רוצים לעשות פה. והחמש שנים האלה, ארבע שנים, הם בנינו את הפרוגרמה, חשבנו בדיוק מה אנחנו רוצים לעשות, וזה היה חשוב. אני חושבת שמשהו בהתנגדות נתן לנו המון כוח. והקמנו כשהיה צריך לקום, ועלינו על הקרקע כשהיה צריך לעלות, וזה מאוד, ובסך הכל אני יכולה להגיד לכולם תודה רבה. והברכה האחרונה שלי היא לכישורית. אני רוצה לברך את כישורית, שלמרות שאנחנו יושבים עכשיו חזק, יחסית, והדרך ברורה, יש תחושה של ביטחון, ויש תחושה שאנחנו לא יכולים לנענע אותנו כל הזמן, יש לנו קשרים, ויש לנו אנשים שמלווים אותנו, וגם מוסדות המדינה, ראינו, הם איתנו, מה שלא היה הרבה שנים קודם. ולמרות זאת, אני רוצה לברך את כישורית, שאף פעם, אף פעם, אף פעם לא תשב שעננה ובטוחה, ותישען על הקורסה אחורה, ותחשוב שהיא על פסגת ההר. כל הזמן, תשבו דרוך, תבדקו, תלמדו, תשתנו, הדברים קורים, הדברים לא נשארים אותו דבר, תהיו ערים ותדעו ליישם מה שחשוב ומה שנכון להשתנות בהתאם. זהו, ועכשיו אני רוצה להגיד משהו אישי גם, כן? אני רוצה להגיד למשפחה שלי, המון תודה. הם היו שם איתי מהתחלה, וזה לא היה פשוט. הם היו איתי בכל מצב, ומה שביקשתי, ומה שרציתי, וכמה שרציתי, הם היו איתי. וגם היום, כשאנחנו מדברים על העתיד, ואני שואלת אתם, חבר'ה, אתם תמשיכו? הם אומרים, ברור. אז המון תודה, חבר'ה, אתם על הכיפק. וזהו, שיהיה ערב טוב, ותמשיכו ליהנות. בסדר, בסדר, כמה אפשר לעשות כל הדבר הזה. בוא, שוקי, אתה תראה, המסיבה הזאת תהיה נהדרת. בסדר. זה יהיה נפלא, הרי אנשים אוהבים את זה, זה יהיה נפלא, זה דבר גדול, שוקי. בואי, יהיה לי כך, אנחנו עוסקים עם זה כל כך הרבה זמן, אנחנו רוצים לגמור, בואי, זה לא, אי אפשר להתעסק עם זה כל היום, תעשי לי טובה, נו, באמת. אני רוצה דגלים בשורה בכניסה. בסדר, דגלים. מסכים גדולים, בוהקים, ענקיים, שהחברים יתרגשו, שהם יחוו חוויה טובה. אתה יודע כמה זה חשוב, שוקי? נו, באמת, זה דבר גדול, שוקי. בואי, את רוצה לדעת מה באמת חשוב? בואי, אני אגיד לך את האמת. יש פה 1,000 איש, זה אמצע הקורונה, זה שיא הקורונה. אני רוצה שיהיה פה מנחת מסוקים. אני דיברתי, אבא, איפה אבא? שתתקשר לדוקטור באואר, דוקטור שפיג, פרופסור... איחיה מהמרפאה, הוא גם עושה, הוא דוקטורט, לא? שיבוא גם הוא, שכולם יהיו פה. אני רוצה שיהיה מנחת מסוקים, אנשים... אני מעיף אחד אחד פה, אם יש פה אחד עם חיובי, אחד אחד עולה לרמב"ם, מחכים לנו שמה. באמת. מנחת מסוקים זה רעיון מצוין. אני רוצה שהמנחת יהיה מוקף בונגנבילות מוארות, הכל פרחים, תקרא לגנן שישתול פה הרבה הרבה פרחים, זה יהיה נהדר. שוקי, זה דבר גדול. בואי, יעל.
יושבים עליי משרד הבריאות, אחרי זה הם יושבים לי פה על הראש ככה, הם נכנסים פה אנשים. אני רוצה... אבא, אבא, תקראי ליהודית. ליהודית, אני רוצה גם שאלי יפה תהיה פה. זה לא יכול להיות שפה אנשים נכנסו, מצד אחד יש פה חולים, מצד שני בריאים, זה הכל להתערבב פה. בואי, זה לא יכול להיות ככה, אני לא מוכן. יושבים עליי אחרי זה, לא מדברים איתך, באמת. זה דבר גדול, זה הולך להיות מעולה, זה נפלא, זה נפלא, זה הולך להיות... שוקי, אתה יודע, זה כל כך חשוב, זה דבר גדול. אני לא יודע כבר, אני לא יודע. פשוט לא יודע מה אני אגיד לך. אני לא יודע מה עשיתי בגלגול הקודם שנפל עלי כזה דבר גדול. באמת, מה עשיתי, ריבונו של עולם? למה זה מגיע לי דבר כזה גדול? בואי, ילינקה, תעשי לי טובה. מה את רוצה? אני לא מבין, מה את רוצה שנעשה? שנעשה את הבלתי אפשרי? באמת. אבל שוקי, לא. מה? זה לא מה שעשינו. מה? הרי זה בדיוק מה שעשינו פה. את הבלתי אפשרי. בואי, זה דבר גדול. קבלו את תזמורת כישורית, שפועלת בכל השנה, יחד עם חברים, שינשינים ומתנדבים מהאזור. Thank you.
חג העשור לקיבוץ קישור, הכירה התנועה הקיבוצית בקיבוץ קישור המתחדש. אני מכריז היום בחגיגיות על חגיגות עשור לקישורית, על קיבוץ קישור המתחדש, ומברך את 100 החברים החדשים אשר רואים בקישורית את ביתם הקיבוצי המתחדש כחלק ממפעל התיישבותי ייחודי, ורואים ביום הזה נקודת ציון להתחדשות הקיבוץ. בשם התנועה הקיבוצית כולה, אני מבקש לאחל לכם הצלחה. אנו רואים בכם ממשיכי דרך וכחברים מלאים במשפחת חברי התנועה הקיבוצית. ב-1997 עלו ראשוני החברים להתיישב בבתיו הנטושים של קיבוץ קישור, והקימו בו מודל חדש וראשון מסוגו בעולם של שילוב אוכלוסיות עם מגוון יכולות, שקם בהסכמת הצדדים לחיות במשותף מתוך קבלה ואכפתיות. כל תת קהילה תורמת על פי יכולתה לכלל ומתחשבת בצרכים השונים של חברי הקהילה. בקישור קוראים לזה קהילה שיזורית. הקהילה כולה בחרה במודל הקיבוצי המאפשר דיאלוג פתוח ויומיומי על צורת החיים ועומק השיתוף. השיתוף אינו רק פיזי של מגורים משותפים, אלא כולל גם את כל מרכיבי החיים. מרפאה משותפת שבעתיד תהפוך למרפאה אזורית, חוגי ספורט ופעילויות פנאי והעשרה משותפים, והיהלום שבכתר, החגים. ביחד בהכנות וביחד חוגגים. כך, התנהלות החיים מקבלת גוונים שונים על ידי חברי הקהילה. לאט ובביטחון, תופס הקיבוץ מקום מרכזי במרחב האזורי. מכל יישובי הסביבה הבאים לכאן, למרכז הספורט המשוכלל שבקיבוץ, לקנות בחנות האורגנית ירקות הגדלים בגן הירק, ליהנות מטעימות של יין משובח ביקב קישור, ולפגוש את האנשים המיוחדים שחיים כאן. אז אולי לא רוקדים כאן הורה עד אור הבוקר, אבל חברי הקהילה השיזורית של קיבוץ קישור יוצרים כאן דגם חלוצי מיוחד במינו של הקיבוץ המתחדש. Thank you.
שמענו מוזיקה מקורית שהלחין חבר קישורית, דילן טאובר. כישורית זה מקום מלטף. מה זה מלטף? את יודעת שבמקור יעל רצתה שנקום כל בוקר, ננקה את המלונה ורק אז נקום לעבודה? כן? אני מבינה אותה. כאילו, אני לא אומרת שצריך להתקלב, אבל וואלק, עבודה זה חשוב. מה היינו בלי עבודה? סתם שנאוצרים, אה? בדיוק, סתם שנאוצרים. בכישורית אנחנו שנאוצרים בוטיק. יש לנו ערך עצמי, אנחנו מגיעים להישגים. נו בטח, שנאוצר שאוכל ירקות אורגניים, ביצי חופש, שותה יין טוב מהיקב, זה שנאוצר שבסוף מביא מדליות בתערוכות. יעל אומרת ששנאוצר שעובד, מפתח תחושת מסוגלות ומוצא מקום בעולם. ולא סתם מקום, מקום מלטף. נסתר בעולמנו אמר אומרים שיש עוד תקווה קוראים לזה אהבה ומחכים לבואה בין האתמול לעתיד בין האוצר לתחתית אומרים שיש עוד תקווה קוראים לזה אהבה ומחכים לבואה השפיעות לשינה בין הילדות לזקנה אומרים שיש עוד תקווה
קוראים לזה אהבה ומחכים לבואה. בין האתמול לעתיד, בין האוצר לתחתית, אומרים שיש עוד תקווה, קוראים לזה אהבה ומחכים לבואה. והיא תתעורר ותיגע, יש לי אהבה והיא תנצח, יש לי אהבה והיא תתעורר ותיגע, יש לי אהבה והיא תנצח, יש לי אהבה והיא תתעורר ותיגע, חיים כמו החיים. יש גם אנשים שהיו איתנו ולא נמצאים יותר. לכבוד גדול הוא לנו להזכיר את הנפטרים שהיו איתנו במהלך השנים. ערן, בבקשה. Imagine there's no heaven. It's easy if you try. No hell below us. Above us on the sky. Imagine there's no countries. It isn't hard to do. Nothing to kill or die for. And no religion too. Imagine all the people living life in peace. You may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you will join us, and the world will be as one. שרק שמיים תכלת
דמיין נעם שב שקט אין זה כבר חלום דמיין אדם בלי פחד חופשי מדאגות פשוט חיים בנחת Because you know I'm
about the bass, about the bass, no trouble. I'm all about the bass, about the bass, no trouble. I'm all about the bass, about the bass. I'm all about the bass, about the bass, no trouble. I'm all about the bass, about the bass, no trouble. I'm all about the bass, about the bass, no trouble. I'm all about the bass, about the bass. הגענו לסיום הערב. אני מזמינה את מקהלת קישורית לשיר את שיר הסיום.